ואנחנו ממשיכים להמתין. דוקטור מיכאל מישטיין, עד כמה חיזבאללה עצמאי בכל מה שקשור לעוצמת התגובה, איך היא תיראה, מתי תקרה, זה נסראללה מחליט או שזה מגיע מאיראן? Yeah, אתה יודע, זה, הייתי אומר אפילו קצת משעשע מה שקורה לנו בשיח שלנו בשבוע האחרון, גדעון, כי אנחנו כאילו מתחילים לדבר על העצמאות של הלוגיקה, של ההיגיון של חיזבאללה וזה של איראן, ואפילו טוענים, האיראנים כבר יותר מרוסנים, חיזבאללה אולי רוצה לפרוץ קדימה, ואני כאן אומר, היה לנו פעם את ההתנסנסות הזאת בסוררים, היה לנו בעזה, הם סוררים, חמאס הם הטובים, יכול להיות שגם כאן אנחנו צריכים להבין שבסוף הכל הוא סוג של ארכיטקטורה איראנית. חיזבאללה לא יעשה דברים שהם הרבה מעבר להיגיון האיראני או לרצון האיראני, או יסבך את איראן במלחמה שהיא לא מעוניינת, ולכן אנחנו צריכים להבין שאין כאן איזה תחרות בין הגיונות, אנחנו מדברים עדיין על משחק, שגם אם חיזבאללה יגיב בו, זה כנראה בגלל שאיראן מעדיפה לשלוח אותו ולהטיל אותו למערכה, מאשר להסתכן בעצמה בדברים.